בניגוד לכל התחזיות הרפואיות, הוא הצליח לעשות את הלא יאומן. הוא גם הולך, והוא גם סיים תואר ראשון, והוא גם מתעד ילדים שעושים את זה. צעירים ממנו שעושים בדיוק את הדרך שלו. שלום לך. שלום. קודם כל תספר לנו, אתה נולדת עם שיתוק מוחין. כן, אני נולדתי עם שיתוק מוחין. איפה? בכרמל. כן. בכרמל. שיתוק מוחין זה לא מחלה, זה פגיעה בזמן הלידה. חוסר חמצן לא מגיע למוח, שזה פוגע לפעמים ביד, ברגליים כמו שקרה לי. לפעמים זה קורה, זה פוגע בכל הגוף. ומה אמרו לך שהיית ילד? אמרו לך שיש סיכוי שהיום אתה תשב כאן באולפן ערב חדש עם תואר ראשון... תואר ראשון במה? במה? תואר ראשון בגרפיקה ממוחשבת ותקשורת חזותית. הרופאים אמרו להורים שלי שאני אהיה מרותק למיטה, שאני לא אוכל ללכת ולא לעשות שום דבר. ההורים שלי לא האמינו שהגעתי למה שהגעתי. הסביבה גם לא נתנה לי את העידוד. גם המשפחה אפילו לא ממש דחפה אותך. במילים אחרות הם די השלימו עם רוע הגזירה, אני צודקת? כן. מה זאת אומרת השלימו? אתה יודע שבכל זאת הוא זה הגיע... בכוחות עצמו. זה בכוחות עצמי. אני לא מאשים את ההורים, אני אולי מאשים את הסביבה או מאשים את הרופאים, כי בזמנו לא היה מושג לבן אדם מוגבל. כן. אז איך אתה עשית את זה? איך הגעת? הרי קודם כל היית צריך להגיע להכרה שאתה מחליט להילחם בחוות הדעת של המומחים, של הרופאים המומחים. ואחרי זה גם התחלת לבצע. כן. אני התחלתי לבצע את מה שאני חולם בו, בגלל האנשים איך שהיו שוללים אותי. האגו שלי, זה שהניע אותי להראות לאנשים, להראות לסביבה שאני מסוגל להיות כמו כולם. שאני יכול להגיע... כן, אני רוצה ברשותך, בגלל שזמננו קצר, ואני רוצה שנעבור לתערוכה. כן. אתה בעצם תיעדת 3 ילדים שגם הם עם מוגבלויות, והם קצת מזכירים אותך בהקשר, אז נכון, הם לוחמים. כן. בוא תספר. הפרויקט שלי קוראים לו כמו כולם. לקחתי 3 ילדים מהכפר שלי, מעוספיה. אחד בן 9, אחד בן 4, והילדה בת 11. לכל אחד יש מוגבלות שונה. לקחתי אותם, הראיתי בתמונות ובמשפטים את הדברים הכי פשוטים ביום יום, שבן אדם רגיל עושה אותם, גם הנכים עושים אותם, שזה לא שונה. הראיתי ילדים איך שהם שותים, איך שהם צוחקים, איך שהם משחקים עם החברים שלהם. זה בעצם קמפיין נגד דעות קדומות. כן. לא, זה גם קמפיין נגד ייאוש ונגד ויתור ונגד הרמת ידיים, נכון? כן. כן או לא? אם זה לא, אז תגיד לי לא. הקמפיין שלי הוא על ילדים נכים שאופטימיים, ולא את הדברים השליליים. זאת אומרת שלא מוכנים לקבל בעצם את רוע הגזירה כגזירת עולם, כגורל עולם. כן. איפה התערוכה מוצגת? התערוכה מוצגת במכללת טלטן, בחיפה, בקמפוס. שם אני למדתי. עשיתי 3 שנים למדתי שם, עשיתי את התואר שם, ורק אני רוצה להודות להם שהם עזרו לי גם בבחינה נפשית וגם בבחינה בסביבה, שארגנו לי כיתה מיוחדת של מחשבים שאני אלמד בה ושלא ארד מדרגות והתאמץ. תגיד, עברית זה לא שפת האם שלך, כמובן. לא. אני למדתי... אבל יש לך עברית... כן, אני למדתי 14 שנה בבית ספר לחינוך מיוחד, בגיל 17 עברתי לבית ספר רגיל. בשנה וחצי השלמתי בגרות שלמה, שתלמיד רגיל ב-12 לימוד הוא עושה את הבגרות. אני עשיתי את זה בשנה וחצי. הניחוש שלי זה שהוא לא אומר 5 שקל ו10 שקל, אלא אומר 10 שקלים ו5 שקלים. נכון? כן. יש מצב. תודה רבה לך. אין על מה, רק רציתי להודות להורים שלי ולהודות לביטוח לאומי שהוא ממני את כל הלימודים ואת 3 שנים שלמדתי. טוב ומסור. תודה רבה לך. אמר 3 שנים בגללך. עד כאן ערב חדש להיום.
תודה, יקירה. אנחנו רוצים לראות את הפסגה. מיד אחרינו, הפסגה, סתם. עושים סדר חדש עם בן כספית. תוכנית שתעסוק בין היתר בשאלה מי דואג לפנסיה שלנו. מחר יהיו כאן טלי ליפקין שחק ודוקטור רונן ברגמן. ועד אז, ערב טוב לכולם וגמר חתימה טובה.